השם, שוב אנחנו נפגשים בין קויסלי ובית המדרש אחרי הפסקה ארוכה של בין הזמנים. השלוש שבועות הייתי בחוץ לארץ, וברוך השם, החופש נפלא. אני לא רוצה לנקוב במספרים משום אין הבישה, אבל למדתי קרוב ל-150 דף, הייתי בחוץ לארץ, כתבתי תשובות רבות, עברתי על כ-600 עמודים של חומר מודפס לקראת שרס התשובס מנחסו של חלק ד' האם יכולה להיות חופשה יותר טובה מזו? וגם נהניתי. נהניתי לראות את פלאות הבריאה, את יופי של עולמו של הקודש ברוך הוא, אז כה ייתן השם וכה יוסיף. ומלבד כל לילה, עשרתי שיעור כל לילה, לציבור גדול של נופשים, שבס קודש, היו שיעורים גדולים, שבתות נשגבות, מרוממות, אבל תמיד טוב לחזור הביתה, לחזור לבית המדרש, לחזור לשיעורים הקבועים. אז פרשס השבוע, פרשס כיסייצי, בין שאר המצוות הרבות, מצווה של שילוח הקן. כי הקורא כאן ציפור לפניכו. לא הסיק לכם הרבונים, שלח תשלח עשרואם, וסבונים תיקח לכו. נחלקו האחרונים בגדר מצווה זו. האם מצווה זו רובצת חובה על כל אדם שרואה כאן ציפור? או שמה מצווה זו איננה חובה על אדם, אלא אם כן הוא רוצה לקחת אפרוחים או ביצים. אבל אם אין לו צורך ועניין באפרוחים או בביצים, אין כלל מצווה להפריע לשלוות המשפחה הקטנה הזו של אם ואפרוחיה ולהניח אותם לנפשם. בשאלה הזו נחלקו גדולי האחרונים. שוב אז חבס יואר, אני חושב הראשון שדם בשאלה הזו בסמס המחזיין, הוא נוקט מצווה חובה. וכל מי שמוצא כן ציפור בדרך, כך הוא אמור לנהוג לשלח את האם ולקחת את הבנים. כך נוקט שאל שוב אז חם צבי, סמן פי גמר. ומאידך, ספר המקנה, על מסכת קידושין לבעל ההפלו, קידושין מ-א' עמד א', תשובס חסם סופר החיים סמקוף, חזוניש יורדי סמקוף עין ה', כל אלה גדולי וחשוב האחרונים סבורים, שאין מצווה כלל, אלה אם כן באמת יש לאדם עניין, הוא רוצה לאכול את הביצים, הוא רוצה לאכול את הפרחים, או לגדל אותם לצורכו, ורק אז יש מצווה של שלוחי כן, וכך נוקט גם, הנציב בספרו הנפלא המקדובו, על הפסוק שלנו בפרשה שלנו. אז אלה האחרונים שסבורים שאין מצווה, אלה אם כן יש לו עניין בביצים, הם מדמים את המצווה של שלוח הקן למצווה שחיטה, או למצווה פלוסטומוס המייסס. אתה לא חייב לשחוט, אלא אם כן אתה רוצה לאכול בשר. אמרתי הרבה פעמים. אדם מאוד מחבב מצווס, ולכן בכל מקום שהוא הלך, יש איתו סכן של שחיטה. כל כבשה שרואה, כל פרה שהוא רואה, מטייל בהרי שוויץ, יש המון הרים, שוחט על ימין והשמאל, כי חכם לב ייקח מצווס. עד שבסקול יוצאת מן השמיים, להחרב אוילומי יוצאו, טוב למערסכו, תחזור למערה שלך, יצאת להחריב את עולמי. אז ברוך השמש, שבשחיטה אין מצווה כלל, אלא אם כן אדם רוצה לאכול בשר, ועל פי תואר לגיטימי לאכול בשר, אז הוא מצווה לשחוט. פרושס תומס המייסס, מחלוקת גדולה בין התז ורבי קיווג, ודיברנו על זה הרבה פעמים. האם כל מי שפירות דלים בשדה שלו חייב להפריש תומס המייסס, או רק כאשר הוא רוצה לאכול את הפרי. אבל אני חושב שכן ציפה, זה לא בדיוק דומה לא לשחיטה ולא לתומס המייסס, כי שחיטה ותומס המייסס הם בגדר מתיר. מי שאוכל פרס בלי הפרוש תומס המייסס, לא רק שעובר על המצווה להפריש תומס המייסס, הוא אוכל טבל. מי שאוכל בשר ללא שחיטה, לא רק ביטל מצווה שחיטה, הוא אוכל נבלה. שחיטה מתירה, איסורי נבלה הווי במלאכי, הפרוש תומס המייסס מתיר את הטבל, אבל המצווה שלו אכן לא מתיר איסור, אין איסור רובץ בלעדי העשב ולא איסור ששלוח הכן. יותר דומה לציצס. לא לובש ציציס, לא חייב בציציס כלל, לובש ציציס, הוא חייב להטיל ציציות. לא הטיל ציציות, עבר על מצסי של ציציס. הציציס לא באים להטיר את הבגד. אין איסור על עצם הבגד מלבד מצס ציציס.
שלוח הקן, עשה ולא עשה, זה יותר דומה לצצס מאשר לתומס המייסה שחיתה. הסיבה שאחרונים דימו את המצווה הזו לשחיתה ותומס המייסס, משום שבשלושת הדוגמאות מדובר בדברים שאדם חפץ לאכול אותם. שחיתה למי שרוצה לאכול בשר, תומס המייסס למי שרוצה לאכול פלס עץ הסוהר, ושלוח הקן למי שרוצה לקחת את הציפורים או את האפרוחים לצורך אכילתו. מכל מקום, אמרתי שנחלקו גדולי האחרונים בשאלה הזו. החבס יוא הוא הראשון, והוא רוצה להוכיח שמצווה הזו רובצת חובה על אנשים, גם אם הוא לא חפץ לעשות שימוש באפרוחים וביצים, והראיה העיקרית שלו זה מחולן קוף למטס עומד בי, שם כתוב בגמורה, יוכל יחזר בהורם וגבוי, סתלמד לא ימר כי יקורי. הווה ימינה שאדם צריך לחפש כן ציפור, כדי לקיים את המצווה, תלמד לא ימר לא. מצווה הזו נוהגת רק כי יקורו לפניכו, רק כאשר אדם מוצא באופן מקרי כן ציפור. אבל מכאן למדנו שאילולי גזרס הכוסף כי יקורת כן ציפור לפונחו, היינו אומרים שאדם צריך לחזר בהרים ובגבעות. אם תמצא לו אמא שגם כשהוא מוצא כאן ציפור, איננו חייב אלא כאשר הוא רוצה לקחת ביצים ואפרוחים, אז מה הווה מינה לחשוב שהוא צריך לחזר בהרים כדי לחפש כאן ציפור? כך מוכיח החבס יור. חזון איש, שחולק על החבס יור, חזון איש כותב, אולי הווה ימינה שפעם בחיים הוא צריך לקיים את המצווה הזו, ואם הוא לא מוצא באופן מקרי, הוא צריך לחזר בהרים לפחות פעם אחת בחיים כדי לקיים מצווה זו. דברי חזון איש הם קצת תימה, כי אם מצד הגדרת המצווה אין אדם מחויב בה אלא כשהוא רוצה אפרוחים או ביצים, מה המקום יש להווה ימינה שפעם בחיים, פעם בחיים מה? פעם בחיים הוא אמור לאכול אפרוחים או ביצים? אם מהוס המצווה היא רק כדי להתיר לך לקחת אפרוחים או ביצים, אז מה הצד יש שפעם החיים הוא צריך לחפש, אין בזה היגיון. וגם לא מצינו שום מצווה הדומה לכך שאדם צריך לקיים פעם החיים. אין כזה דבר, אין כזה גדר במצוות. יש מצוות של סדר היום, יש מצוות של חגים ומועדים, יש מצוות שרובצות על אדם רק בנסיבות מיוחדות, כאשר נולד לו בן זכר, כאשר נולד לו בן בחור פטר רחם, מילה, פדיון הבן, אין כזה דבר, מצווה כלשהי מן התרי"ג שאדם צריך פעם אחת בחיים לקיים. אין כזה גדע, אז מה פתאום נחשוב כך דווקא בכן ציפור? אמנם כסיבה ספר תורה, זה פעם בחיים, כי המצווה איננה בעצם הכסיבה, אלא שיהיה לו ספר תורה. אם הוא כתב ספר תורה ומחר אותה, הוא שוב חייב לכתוב ספר תורה נוסף. בקיצור, אין כזה גדר בכל התורה כולו, בכל המצווה שאדם צריך לקיים פעם בחיים, ולכן דברי חזון איש דחוקים עד למאוד. אז איך אנחנו מתמודדים עם אותה סוגיה במסכת חולין שהווה ימינה, שאדם צריך לחזר בהרים? מכאן מוכיח החבס יור שאכן גדר המצווה הוא חיובי, לא רק אם הוא רוצה אפרוחים או ביצים. הוא כל פעם שהוא פוגש כאן ציפור, צריך לשלח את האם ולקחת את הביצים. ולכן הווה ימינה שהוא צריך לחזר בהרים. ואני חוזר ושואל, גם לפי החבס יור, עדיין צורך עיון. ואי אפשר לפרש את דברי הגמורה כפשוטם. כי אם נניח שאדם צריך לחזר בהרים, כמה? מתי? איזה הרים? מה הווה ימינה? שאדם צריך בכל יום לחזר בהרים? מתי? זה דוחה תפילת שחרית, תפילת מנחה, אולי תפילת ערב ושיר שוס? איך הווה ימינה שאדם צריך לחזר בהרים עד שהוא מקיים את השלוח הקן? מה? פעם אחת ביום? מתי? כל ימיו? זה דוחה את כל יתר המצוות? דוחה את תלמוד תורה? איך אפשר לפרש בכלל לפי שתי הדרכים? גם לפי החבס יור, את ההווה ימינה שצורך לחזר בהרים. אנחנו מוצאים
דברים דומים בעוד שלוש מצוות, לא רק בשילוח הקן, שאחר סיור לא מצטט. יושלמי סויטו, דף מם עמוד א', גם לגבי אגלה רופו, אומרים חזל, יוכל לך זה בהור, תאמת לא אומר כי אמוצי, כי אמוצי זה דומה כי יקורי. ובאגלה רופו זה עוד יותר תמוע, מה אדם צריך לחפש מתים ביערות, בהרים וגבעות, מה איך את היסוס שיש? בואו נקווה שאין. כאשר אדם נעלם מביתו, אנחנו צריכים לחפש אותו כדי להתיר את אשתו אגונה. אבל איך נבין באגלה רופא, יוכל יחזה בהורם? זה בדיוק אותו לשון, וכך אתו בירושלמי בסויטה דף מם. ושם עוד יותר תמוע מאשר כאן ציפור. כשאתה מחפש כאן ציפור, חזקה עליך שבמוקדם או במאוחר תמצא. כי ציפורים בוקעים מביצים. וביצים אינם בוקעים, אלא אם כן עוף דוגר עליהם. אז אם יש עופות בעולם, חייב להיות כאן ציפור בעולם. אז אתה לא יודע איפה לחפש, לא יודע מתי תמצא, אבל במוקדם ובמוחר תמצא. אבל אדם צריך לחזר בערים לחפש מתים, בואו נקווה שאין מתים, שאין חללים שנעלמו. אם יש חלילה חלל, ודאי שצריך לחפש. צריך לקיים מצוות קבורה, וכבוד המת, ולהתיר את אשתו אם הוא נשוי. אבל איך נבין שם, יוכל בחזר בהורים. סופרי, פרש ישראל, לגבי עיר הנדחס, כיסי שמה, ולא אחוי זו. וגם שם הראשונים, רבנו הלל, על הספרי, מצטט את הגמורה, לגבי כן ציפור, יוכל בחזר בהורם. וזה יותר תמוע. בדרך כלל עיר הנדחס זה לא בראש ההר, לא צריך לחפש אותם, כשיש עיר הנדחס שומעים. איך נפרש שם? יוכל יחזר בהורם, והמקור הרביעי, התוספתא בבבא מציע פרק ב' לגבי שובס אבידה, וגם לגבי פריקה וטעינה. אין מחי ולא יסליאס מחזר ומפרק המתן שנאמר, כי תפגה, כי תראה. אז אנחנו מוצאים בעוד ארבע מצוות, פריקה וטעינה, השובס אבידה, אירן הדחס, אגלה רופה, מה שאנחנו מוצאים בחורן קוף למטס, לגבי המצוות של שילוח הקן. ובכל אלה צורך עיון, מה הווה אמינא יש אדם צריך לחפש בהרים? ולכן אני סבור שחז"ל באו כאן להגדיר את המצווה. לא שהווה אמינא שחייבים אנחנו, אז אדם צריך לחזר בהרים ולחפש חמש מצוות. שלוח הקן, אירן הדחס, אגלה ערוף, שוב הסבי לפריקה וטעינה. תוירוסוי, מוסוי, נאסס, אם הוא צריך לחפש חמש דברים ואין שיעור ואין גבול, ואיך אני סבור? אין שום הווה מנה שבכל חמש המצוות האלה אדם מחויב מעיקר הדין לחפש. זה לגמרי לא מתיישב על הלב, זה בלתי אפשרי. אדם צריך לחפש. שוב הסבידה, יש איזושהי סבירות. פריקה וטעינה, איזושהי רמה של סבירות. כך בשילוח הקן, אבל בעין הדחס ובעגל הרוף זה לגמרי לא מתיישב על הלב. ולכן אני חושב שבכל האלה חז"ל באו לומר, אפילו אין בזה מידת חסידות. לא רק שאין בזה חיוב, פשיטה שאין בזה חיוב. בכלל אין בזה מידת חסידוס, חכם לב ייקח מצווס. אנחנו חיים בדור, כל אחד מחפש מצוות נדירות. כל כמה חודשים מתפרסם גודל אחר שעושה פתח המאור. פתח המאור, וכולם עושים טקס גדול. וכולם מתקפצים. לא ראיתי אף פעם מודעה בעיתון, הולכים לעשות פדיון מעשר שני. למה? פדיון מעשר שני, מי זה כמו פתח המור? אבל אדמור שמחזיק חמור ביד, מלא קישוטים וטבעות ושרשרות, מצטלם הרבה יותר יפה מאשר תפוח או לימון, שעושים פדיון מעשר שני. בכל אופן, אנחנו רודפים אחרי מצוות נדירות, ודיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים. כמה שמלן שבמצוות האלה שכתוב כי יקורי, כי ימוצה, כי סירה, שום מדסחסי לזה עם זה. אדם רוצה פעם בחיים לקיים עגל ערופה. צריך לשאוף לקיים מצוות אחרות ולא עגל ערופה. בואו נקווה שלעולם לא נצטרך להביא עגל ערופה.
חז"ל מגדירים את אופי המצווה. אופי המצווה הוא רק מקרי, אין שום מידת חסידות. גם אם מצאת, עדיף היית עושה אם היית יושב ולומד ולא מבטל מן התורה. כי גם מידת חסידות אין בחיפוש. יש מצוות מסוימות שגם אין מידת חסידות לחפש אותם. לא בכדי התורה אומרת כי יקורא, כי סירא, כי ימוצא. כך כמובן שחזר, לא שיש הווה מיניה שאדם חייב לחזר בהרים ובגבעות ובחורשות עד שהוא מוצא. פשיטה שאין חיוב, כמה שמלן שגם מסיין, כי אופי המצווה היא כזו שאין בכלל עניין לחפש. רק כאשר אדם מוצא, כי יקור על הפונוב, רק אז הוא מקיים את המצווה של שילוח הכן. כך נראה לנו יוסדאי. ביסוד הדברים שנחלקו גדולי עולם מגדולי אחרונים, יש כאן מקורות ברורים ומפורשים בדברי רבסינו הראשונים. אבל קודם כל, זה אחד הדוגמאות שיש משקל לטעמי המצוות. ומדי פעם, כבר כמה וכמה פעמים, אמרתי שיעור והדברים נתפסו בעריכות במנחסו של פרשס חוקס, מנחסו של במדבר, לגבי משקלם של טעמי המצוות. רבסינו הראשונים עסקו רבות בטעמי המצוות, ובעצם זה הפולמוס גדול בין הראשונים. הרמב״ם הקדיש חלק שלם במוי נבוכים, חלק ג' מוי נבוכים, עושה כל כולו בטעמי המצוות. בעקבות הרמב״ם הלכו רבים, הכי בולט ספר החינוך. ספר החינוך, כל אחד מתייג מצווה, כותב מה שורש המצווה. כך הוא מגדיר טעמי המצוות. הרשב"א בתשובותיו מתעסק לכל העיסוק הזה. הרשב"א אומר, אנחנו לא צריכים לדעת טעמי המצוות, מיותר לעסוק בטעמי המצוות. הרשב"א מצטט את דברי חז"ל במדרש, מה איכפס לו לקדוש ברוך הוא בין שוכת מן הצו ולשוכת מן העורף. לא ניתנו המצוות, אלא לצרף בהם את הבריות. כך כותב שוב עושה רשב"א, מצטט את דברי חז"ל, והרשב"א מתנגד לכל העיסוק בטעמי המצוות. גם הרמב"ם מצטט את המדרש הזה, אבל הרמב"ם כותב שאין הלוכי כמו ישראל. גם באגדתא וגם בהשקופה ובמחשבה, יש הרבה מאמרים והרבה מחלוקות, והרמב"ם מודע למדרש הזה, והרמב"ם אומר, אין הלוכי כמו ישראל, ויש עניין גדול לדרוש ולנסות להסביר טעמי המצוות. אז מה טעם מצווה שלוח הכאן? אמרתי שהרמב"ם מקדיש חלק שלם במוי נבוכים לעניין טעמי המצוות. חלק אם עושה ממחת, כותב הרמב"ם, טעמי המצוות במצווה הזו שלוח הכן, זה משום שהקדוש ברוך הוא מרחם על כל ברואיו, וגם אנחנו צריכים לדמות לקדוש ברוך הוא רחום, אף אתה רחום, ולכן אנחנו צריכים לנהוג ברחמים עם חיות השדה ועוף השמיים, ולכן הסתבנו לא עושה כך הוא אם על הבונים. גם הרמב"ן בפירושו על התורה הולך בעקבות הרמב"ם כאן בפרשה זו, וספר החינוך כמו תמיד הולך בעקבות הרמב"ם תוף קוף מם ה'. ורבים שואלים, גם הראשונים, מה המשנה בברוכס למד ג'? הוא אומר, על כאן ציפו יגיעו רחמך ומשעת כנו יסוי. ויש שני טעמים בגמורה. אם משום שמטל קינה במסה ברשס, אם משום שעושה מידותיו של התורה רחמים ואינם אלא גזירויס. הרי שלכל כתוב במשנה שמצוות התורה הם לא משום רחמים ואינם אלא גזירויס. אז איך אותו רמב״ם ואותו רמב״ן, שהרמב״ם בהלכות תפילה מתעלם מן הטעם הראשון, מטל קינה במעשה בראשית, וכותב שאסור לומר על כן ציפו יגיעו רחמך בתפילה, משום שמידותיו של הקדוש ברוך הוא אינם רחמים, והוא מפרש שהפסוק הזה משום רחמים. אז אני אומר בקיצור, רעיון עמוק. איך אפשר לומר, אוי זה מידוי סוף של הקדוש ברוך הוא רחמם ואינם אלא גזירות, וכי יש פיקפוק ושאלה בכלל למה הקדוש ברוך הוא מרחם על בריאותיו? ורחמיו על כל מעשיו, כתוב בספר תהילים. ודאי שהקדוש ברוך הוא רחמן, אנחנו מצווים לרחם כמוהו.
אוי מקו עניין הוא כך. אדם מרחם מעצם טבעו, ולכן הוא כפוי לרחם במידה מסוימת. לדבון לב יש אנשים אכזרים, יש רוצחים בעולם, אבל בדרך הטבע הקדוש ברוך הוא נתן בליבו של אדם הגון את מידת הרחמים. ישנם נסיבות וישנם מצבים שהוא לא יכול שלא לרחם. הקדוש ברוך הוא לא כפוי ולא אנוס לעשות כלום. ברצונו הוא מרחם, ברצונו מתעלם מן הרחמים. באופן יסודי הקדוש ברוך הוא מרחם כי הוא רוצה לרחם. הקדוש ברוך הוא אין טבע, הוא למעלה מן הטבע, הוא למעלה מן הזמן, הוא למעלה מן המקום, הוא למעלה מן הכל, והוא כל יכול, ואין שום מניעה. הקדוש ברוך הוא לעשות את רצונו, יסבור שמוי. ולכן אדם לא יכול לפנות על הקדוש ברוך הוא ולומר, אתה מרחם על כאן ציפור, תרחם גם עליי. לא קשור. אני מרחם על כאן ציפור, זה לא מכריח אותי או מחייב אותי לרחם גם עליך. אתה צריך להיות ראוי לרחמים, ואתה צריך להתפלל בשביל הרחמים. אבל אי אפשר לבוא בתביעה לקודש ברוך הוא במסגרת התפילה, כשם שאתה מרחם על כאן ציפור, תרחם גם עליי. קודש ברוך הוא התיר לשחוט בהימות, הוא מתיר לרכב על גבי בהימות. קודש ברוך הוא מרחם כי הוא רוצה לרחם, לא משום שהוא חייב לרחם. ולכן אין זה נכון לבוא אל הקדוש ברוך הוא במסגרת תפילה, אתה מרחם על כאן ציפור, תרחם גם עליי. אם תהיה מרוח ראוי לרחמים, אני ארחם עליך, ויכול להיות שלפעמים הקדוש ברוך הוא מרחם גם על מי שלא ראוי לרחמים. וזו סוגיה שכתבתי עליה רבות במכס עושר על המוידים, על חודש אלול, על הימים הנוראים, על רחמיו של הקדוש ברוך הוא. אבל מכל מקום, טעם אחד שמצינו בראשונים, שלא אחר כן, זה ביטוי לרחמים, לרחמיו של הקדוש ברוך הוא על הבריאה, ולחובת האדם לרחם על הבריאות. כנראה שזה דרך המלך, כי יש לזה מקור גם במדרש רבה, בפרשה שלנו, על שילוח הקן. כשם שנוסן הקדוש ברוך הוא רחמים על הבהמה, קין נשמע לרחמים על האופס, מניין שנאמר כי יקור כאן ציפור לפונך. הרי להגיע בדברי המדרש, מדרש רבה, שהוא המדרש החשוב ביותו בפרשת השבוע, כשם שהקדוש ברוך הוא מרחם על החיות, כך הוא מרחם על העופות, ומניין לנו מהמצווה של שילוח הקן. לעומת זאת, תיקון הזוהי תיקון וב, כתוב להפך. מצווה של שילוח הקן זה בכוונה תחילה לצער את האם. כשמעיפים אותה, היא חוזרת לכאן ריק. וכאשר האם מתגעגעת אל בניה, מתעוררים רחמי שמיים וגגו אב של הקודש ברוך הוא לבניו שגלו מארצם והן נמצאו אי שם בגלות. כך כתוב בתיקון הזויה, תיקון וב. והחסם סויפו בתשובתה, תשובתו שציינתי, אור חיים סימקוף, מביא את הזויה והוא כותב, לפי הזויה לכל מצווה הזו רובצת על כל אדם שמוסר כן ציפור, בין אם הוא רוצה באפרוחים ובביצים, בין אם אין לו חפץ בהם. להפך, העניין הוא לצער את האם ולגרום לה להתגעגע על בניה, על האפרוחים שלה, וכך מתעוררים רחמי השכינו, געגועיו של הקדוש ברוך הוא לבניו של גולם אדמתם. אבל, כותב חסם סופר, זו איזה קבולה. וכבר כמה פעמים מסרתי באתרא קדישא דין שיעור על משקל הקבלה בפסיקת הלכה. והחסם סופר נאמן לשיטתו, לא פוסקים לפי המקובולים, ולכן לא פוסקים לפי הזויה, ולפי פשוטם של דברים, כל המצווה הזו זה רק לרחם עליהם, שהיא לא תראה כשלוקחים אפרוחים וביצים, ולכן כאשר אדם אין לו חפץ באפרוחים ובביצים, אין מצווה. לא רק שאין מצווה, כותב החסם סופר, מי שמשלח את האם בלי צורך באפרוחים ובביצים, נוהג מנהג אכזריות. כך כותב אסם סויפו. ולכן הרבה פעמים אנשים באים אליי לזכות אותי, מצאנו כן ציפור, אולי הרב רוצה, ואני תמיד מתחמק. תמיד מתחמק, משום שאין לי ולא לאף אחד צורך לאכול את הפרוחים הקטנים האלה, זורקים אותם,
ולפי יחסם סויפר זה אכזריות, אין לי חפץ בזה. אבל בכל זאת יש שתי מהלכים, ויש מגדולי הפויסקים במקורות הלכתיים שכתבו מעין פשרה מעניינת, ופשרה זו מאוד מעניינת. הברקי יוסף יורדי הריש צדיק בייז. יורדי הריש צדיק בייז זה המקור של ההלכות האלה, והברקי יוסף כתוב שידוע לפי הארי שראוי לו לאדם להשתדל לקיים מצווה זו. מה נקרא להשתדל לקיים מצווה זו? אם הוא רוצה אפרוחים וביצים, הוא מחויב. אם הוא לא רוצה, אין כאן מצווה. משמע מדברי הארי, ודברי הארי הולך תמיד עם הזויר, עם הקבלה, אז לפי ההלכה אין חיוב אלא כאשר רוצה אפרוחים וביצים. אבל מאידך, כן ראוי לשדל, וזה מעין פשרה. לא כדברי חבס יואר, חכם צבי, שזה חובה גמורה בכל פעם שאתה פוגש כאן ציבור לשלח את העם, ולא כדברי חסם סויפי, שזה אכזריות. כן ראוי לשדל, כדי לעורר את געגועי הקודש ברוך הוא על בניו. אבל החובה היא רק כאשר אדם יש לו עניין באפרוחים או בביצים. פסחי תשובה, סעיף קוטן א', יורדי הרי צדיק בייז, כותב בשם משנס חכומים, ומשנס חכומים הוא רב עמנואל חייריקי, מתלמידי תלמידיו של הרי, אחד מספרי הקבלה החשובים, והוא כותב, שאדם שפגש כן ציפור, ולא שלח אתם באינה דריתך, עתיד להיענש, לתת את הדין. אם זה ביטול מצווה ססי, זה לא רק באינה דריתך, זה עבירה גמורה לבטל מצססי. אדם שלא מתפלל שלוש פעמים ביום נענש לא רק בעיד נדריתך. ואם הוא אוכל בלי לברך ביחס הנענן, הוא נענש לא רק בעיד נדריתך. הוא עבריין. עיד נדריתך זה רק כאשר אדם פטור מן המצוות, והמקור הוא במנוחס מלף. מי שלא לובש ציצס ולא לובש דלת קנפס, הוא לא מבטל את המצווה, אבל הוא יכול היה לקיים את המצווה ולהתחייב בה ומשתמט מלעשות, כן, זה עיד נדריתך. ולכן, גם במשנה חכם המוכח, הוא לא מבטל מצוות עשה שרובצת עליו חובה. לא כחבס יורם, לא כחכם צבי. אבל מאידך, לא כדברי חסם סויפר, שעדיף לא לקיים, אלא בעיד נדריתך הוא נענש. זה דומה לאדם שאין לו דלת קנפס, ולכן הוא לא לובש ציצס. וזאת הפשרה. ולכן אני הלוך למעשה אומר, אם אדם בבין הזמן מטייל בהרים, ופתאום הוא מוצא כן ציפור, תתעלם מזה. לא להיות אכזר לפי שיטת חסם סויפר. חיוב אין כאן. אבל אם הוא מוצא כן ציפור על עדן החלון, והוא לא רוצה את זה שם, זה לא טוב, פרוחים מקוננים על עדן החלון, הם מפיצים מחלות ולכלוך, ובלאו הכי אדם רוצה להתפטר, לא רק לזרוק את הכל, אלא להשתדל לקיים את המצווה של שלח ושלח עשוהם, ולזכות בסגולות, הרבה סגולות נפלאות קשורים למצווה הזו. כתב במדרש, והחינוך מביא את המדרש, שזה סגולה לבנים, אסבונם תיקלחו, וזו סגולה לחסוכי ילדים. אחת הסגולות שיש לזכות בפרי בטן, זרע של קיימה, זה המצווה של שילוח הקן. ולכן, כך אני חושב שראוי לנהוג, וזה מעין פשרה בין אלה שאומרים שיש חיוב גם ללא כל כוונה להשתמש בביצים ואפרוחים, ובין אלה שאומרים שזה מידת אכזריות. דעת המקובלים, כנראה מושתת על הזויה. אותה תשובה בחסם סויפר, סיבה נוספת שהוא דוחה את הזויה, הוא אומר, התינח כשבית חרב, ויסור בגלות, אבל המצווה הזו נוהגת בכל עידן, ובכל זמן, גם כאשר קדוש ברוך הוא שוכן בציון, והבית עומד על תילו. אז איך אפשר לומר שזה הטעם של המצווה? ותאם על חסם סויפר. חסם סויפר כנראה לא ראה את הזויה. הוא רק מסתמך על החבס יור שמביא את הזויה. אילו חסם סויפר היה רואה את הזויר בפנים, הוא לא היה שואל את השאלה הזו, כמו באותו קטע לזויר,
והזוי הזה מופיע רק פעם אחת בתיקון עם תיקון ווב. רב אלעזר ברב שמעון שאל את אביו את אותה השאלה. אז באותו זויר, חסם סופר היה מוצא את השאלה, רב אלעזר ברב שמעון, בנו של הרשב"י, שאל את אביו, ומה העניין המצווה כאשר הבית עומד על תילו? ורב שמעון אמר, הנשמות התוהות, שתוהות ברחבי שמיה, שמי הרקיעים, לגאול אותם, ושהקדוש ברוך ירחם על אותם הנשמות ויגאל אותם מצרתם, זה הטעם של שילוח הקן. כנסת סיור ליוני אימסלי, הרי של רב אלעזר רב שמעון שאל את השאלה, והוא קיבל תשובה מאביו, וזה ודאי לא סיבה לדחות את הזויר או לחלוק על הזויר. אז אלה השיטות העיקריות. עכשיו אני רוצה להביא כמה מקורות מדברי רבנו ראשונים שמתייחסים לשאלה הזו כמעט באופן מפורש. התוספות וכל יתר הראשונים, הרמב"ן, הרשב"א, בקידוש למד א', קידוש למד א', המשנה, כל מצווה שהזמן גרומה, אנשים חייבים נשים פטורות, מצווה שאין הזמן גרומה, בין אנשים בין נשים חייבים במצווה. ויש מספר דוגמאות במשנה ובגמורה. אחד מהם שילוח הקן. בגלל ששילוח הקן זה מצווה שאין הזמן גרומה, גם נשים חייבות במצווה זו. שואלים כל הראשונים, תוספות בראשם, למה צריך לומר שנשים חייבות בשילוח הקן משום שזה מצווה שאין הזמן גרומה? תיפוקלי, יש לאו, ונשים חייבות בכל הלאווים. אז מה הרבוסה שמחייבים בשילוח הקן? כי זה מצווה שאין הזמן גרומה. ויש תירוצים רבים בדברי הראשונים. התוספות תרצו שיש לפעמים עשה בלי לא תעשה. יש מצבים כאלה. וכך תוספות מתרצים גם לגבי ישוב הסוודי, שיש בו עשה ולא תעשה. אז יש מצווה מצבים שהעשה והלויסה זה חלוקים. אם תמצא לא אימא, שמצווה הזו רובצת על האדם בין אם הוא רוצה ביצים או לא, אז הקושה לא מתחילה בכלל. הלאו אין אדם עובר, אלא אם כן הוא לוקח אם על הבנים. אם הוא מתעלם לגמרי מן הכן, ודאי שהוא לא עבר בלאו. מה כתוב בלאו? לא תיקח הוא אם על הבונים. אז ודאי שאין לאו כאשר אדם מניח את הכן לנפשו ועובר הלאה. אז התירוץ הלקושה מאוד פשוט, שנשים חייבות במצווה הזו משום העשה שבה, גם אם הם לא עברו על הלאו בכלל. הם יכולים להמשיך בדרכם ולא לעבור על הלאו, אבל אז הם יתלו מצוות עשה. הרי בהכרח שהראשונים כולם הבינו שעשה ולא יסס הם שני צדדים של אותו המטבע. ואתה לא עובר לא בעשה ולא בלאו כאשר אתה מתעלם מן הכן. עברת על העשה רק כאשר עברת גם על הלאו, אם לקחת את הבנים בלי לשלח את האם. ולכן מכאן מוכח תוספות רמב"ן, רשב"א, אני חושב, כמעט כל הראשונים שם במקום, שכולם פלפלו בשאלה הזו, בהכרח שהם הבינו, כאשר אדם מתעלם מן הכן, הוא לא ביטל מצווה עשה, כשם שלא עבר על הלאו, ועשה ועליו הם שני צדדים שלא יסוי המטבע, וזה ראיה, ושיטס החסם סופר, חזון איש, וספר מקנה. ואני לא יודע איך אפשר לדחות את הראיה הזו, אני חושב שהיא ראיה מפורשת. רבנו בחיה, בפרשו על התורה, כותב למה לא מברכים על שילוח הקן, וגם על השאלה הזו יש תשובות רבות בדברי ראשונים. רבנו בחיה אומר, מכיוון שמצווה הזו לא רובצת חובה לאדם, אלא כאשר הוא רוצה להשתמש באפרוחים וביצים, ולכן לא מברכים. תירוץ של רבנו בחיה קצת תמוע, כי מברכים גל המצוות, מצוות קיומיות, מברכים על השחיתה, מברכים על הפלוס ומאסס, מברכים על ציצס, ולכן מה שמשמע מדבריו, שמצווה שאתה לא מוכייב לקיים, אלא אם כן אתה רוצה לקחת אפרוחים וביצים, לכן לא מברכים, לא מובנת, כי אנחנו מברכים ביחס המצווה על מצוות רבות שהן דומות לשילוח הקן, אבל בסופו של דבר הוא כותב ברור, אין מצווה אלא כאשר אדם רוצה לאכול אפרוחים וביצים, ולכן לא מברכים על מצווה זו.
הרי לן במפורש שגם מדבר רבינו בחי שאין מצווה אלא כאשר אדם רוצה כחת אפרח כמו בעצם. לרמב״ם יש שיטה מיוחדת, והרמב״ם אומר שכלל אין מצוות עשה אלא למי שעבר על הלב. אם לקחת אם על הבנים ועברת על הלב, התיקון הוא שלך תשלח יסועם. כך כותב הרמב״ם בפרוטי המצווס בתחילת הלכשחיתה, כך כותב הרמב״ם להדיה גם בפרק י' ג' מהלכשחיתה. בראשית עשר הרמב״ם, מצווס עשה שרוח הכן דומה למצווס והישב וסגזלה אשר גוזל. ולאו ששרוח הכן זה לאו הניתק לעשה. וזה שיטה קיצורית, ולפי שיטה זו ודאי שאין מצווס עשה כשאין לו עניין בהפרוחים וביצים. אין מצווס עשה אלא למי שעבר על הלאו, והמצווה בא לנתק את הלאו, כמו בהישב וסגזלה שגוזל. ולכן, אין לנו שום מקור בדברי מי מן הראשונים שיחזק את השיטה של החבס יור, ועוד אחרונים שכל מי שרואה כאן ציפור חייב לשלח את האם ולקחת את הבנים, כפי שהיינו למדים משיטה זזויר, אבל השיטה הזו אין לה לדעתי כל מקור בדברי רבויסינו הראשונים. ואף על פי כן אמרנו מה מקובולים בעיקר בהתבסס על הזויר, שיש בזה עניין לפחות להשתדל באינדריתך, אולי אפילו לאנשים. ולכן אנחנו נמצאים במקום שיש סתירה בין הפויסקים, ומה שיותר חשוב בין רבויסינו הראשונים או בין דעת המקובולים. ולכן מה שאני בדרך כלל פוסק, אם זה מפגש אקראי במקום שזה לא מפריע לך, תנהג כמו אחסם סויפו, לא לנהוג מידת אכזריות, אבל יש סיבות כלשהן שאדם בלאו הכי רוצה להתפטר, אז שישתדל לקיים את המצווה. רק בקצרה, איך מקיימים את המצווה? אז באותה תשובה בחסם סויפו, שהיא תשובה יסודית, חסם סויפו דן, האם מצווה שילוח הקן נוהגת בשבס? אדם שבשבת מוצא קן ציפור. אז קודם חסם סויפר, חסם סויפר לפעמים מופיע בפנינו כמו תלמיד של הבעל שם טוב, או אחד מבני חבריה קדישה של הזויר. חסם סויפר כותב לפי הרגושס ליבוי, שבס זה יום שמחה בכל האוילמס, ובשבס אסור לעורר תוגה וצער גם אצל השכינה, גם למעלה. גם הקדוש ברוך הוא שמח בשבס, ולכן בשבס אין עניין של שלח תשלח אסורם. לפי הזויר, שכל העניין זה לעורר את צער השכינה ולעורר רחמים וגעגועים, בשבס זה לא שייך. מי אני לפקפק בדברי חסם סויפה? אני חושב שלעורר געגועיו של הקדוש ברוך הוא ראוי בכל עידן ובכל זמן. ואני לא יודע, אבל אני חושב שבאופן טבעי בשבס קודש הגעגועים בלאו הכי מתגברים. כאשר יסוע מקדשים את השבס ושופטים מכל מלאכה, והשבס מעוררת את רוחם ונפשם ונפשו יסיים, אז ממילא מתעוררים געגועיו של הקדוש ברוך הוא ליום שכולו שבס, ליום שכולו מנוחו. אינני בטוח שהגעגועים והצער שמתעוררים בשמיים סותרים את קדושת השבס, אבל חסם סויפר לא מביא לזה מקור, הוא רק כותב מרגושס ליבוי. הרגשת ליבו ודאי גוברת על הרגשת ליבי. אבל אז אומר חסם סויפר שזה תלוי במחלוקת רש"י ורמב״ם. מה מבחינה פרקטית, כיצד היא הדרך לקיים את המצווה של שילוח הקן? אז יש מחלוקת בגמרא חולין קוף מם א' עומד בייז, והפרק הזה קרוי במסכת חולין פרק שילוח הקן. כיצד משלחים את האם? מחלוקת רב הונא ורב יהודה. רב הונא אומר משלחו ברגלו, ורב יהודה אומר בכנפיה, ברגליה או בכנפיה. רש"י מפרש שני פירושים. לפי הפירוש הראשון בדברי רש"י, הוא צריך לחוז את הציפור בכנפיים ולזרוק אותה, לדחוף אותה, לפי רב יהודה ברגליים. פירוש אחר כותב רש"י, האם הוא
צריך רק לגרש אותה מן הקן, גם אם היא הולכת ברגליה ומקיימת המצווה, או רק אם היא עפה ומתרחקת והיא עפה לה. זה הפירוש השני ברש"י. אומר אחסם סופר, לפי הפירוש השני, הוא לא צריך לנגוע בציפור. אבל לפי הפירוש הראשון, שהוא צריך לחוז בה, יש בעיה של ציידו ובעיה של מוקצה. בשבס הוא לא יכול לקיים את המצווה. בעלי חיים הם מוקצים, וכשהוא צריך לתפוס את הציפור, קודם כל הוא עובר בציידו. הרמב״ם כותב, או יחזור בכנופיו ומפריחו. אז הרמב״ם כותב לידי שהוא צריך לחוז בה. אז לפי הרמב״ם אי אפשר לקיים את המצווה של רוך גם בשבס. לפי רש"י זה תלוי בשני הפירושים. לפי הפירוש שני, כל הוויכוח הוא אם קיים את המצווה גם כאשר הציפור מטיילת לה מן הקן והולכת לה, או רק כאשר היא עפה מן הקן. אלה דברי אחסם סופר. ואני תמיה, כי אני חושב שגם לפי הרמב״ם הוא לא צריך לתפוס אותה, אלא הוא נוגע בכנפיה, אולי דוחף אותה, או יחזור בכנפיה, או לא בהכרח, הוא צד אותה. וכשהוא לא צד, אין צידה. צידה זה רק אם הוא יחוז בה, והיא כלואה בידו. אני גם לא בטוח שיש יסומו קצת. מטבע הדברים, כאשר אתה מגיע עד לציפור ונוגע בה, יפה, בדרך כלל היא תעוף הרבה יותר לפני שאתה מצליח להתקרב אליה בכלל לנגוע בה. ואין מקצה, אלא בטלטול, מותר לנגוע בדבר שהוא מוקצה. אין איסור נגיע במוקצה. ולכן אני חושב, לא מבעיה לרש"י, גם לפי הרמב״ם, אין בעיה לא של ציידה וגם לא של מוקצה. או יחסו בכנופיה ומפריחה. הוא לא צריך לתפוס אותה, גם לא לדחוף אותה, די שהוא נוגע בה והיא עפה. ולכן, לכאורה, לפי כל השיטות, אפשר לקיים תיאורטית את המצווה של רוח הקן, אז הוא יזהר שלא לתפוס אותה, לא לטלטל אותה. אבל בלאו הכי בדרך כלל לא צריך לא לתפוס ולא לטלטל, והלוואי שאפשר לנגוע, גם זה לפעמים לא פשוט, אף על פי שהציפור לא רוצה לעזוב את הקן, משום שהיא רוצה לדגור על הביצים, אבל אפשר לכל לקיים מצווה זו גם בשבס. אבל להדיה כותב ברמב״ם, או יחזור בכנופיו ומפריחו. ולכן תמה בעיניי מה שכותב החזון יש באותו סימן, קוף עין הי עוד בייז, ואני מצטט את לשונו של החזון איש. אין נפקותה בשילוח. אם לא יקחו ביד על מנת לשלחו, או שמגרשו עד שתברח. חזון איש כותב, אין נפקה מנה איך אתה מגרש אותה. לא צריך דווקא לחוז אותה ביד, אלא לגרש עד שתברח. אבל ברמב״ם כתוב להדיע, או יחסו בכנופיו ומפריחו. אני טוען שלא צריך לכלוא אותה, לא צריך לצוד אותה, וגם לא בהכרח לטלטל אותה, אבל או יחזור בכנופיו ומפריחו. כותב המשל, ים של שלוימה, חולין, פרק י' בייז, הלוך הזיין, הוא כותב, כל המחברים נוקטו כפירוש השני ברש"י, לפי הפירוש הזה שוב, לא צריך לחוז אותה. כל המחברים נוקטו כפירוש שני ברש"י, והוא לא מביא את הרמב״ם, והרמב״ם חולק להדי על רש"י, והרמב״ם כותב, או יחסו בכנופיו. ומשום שלא סביר שהמרשל והחזון איש לא ראו את הרמב״ם, אולי כאשר הרמב״ם כותב, או יחסו בכנופיו ומפריחו, לא בהכרח שהוא באמת מתכוון שצריך לנגוע בה, או לאחוז אותה, הוא רוצה להדגיש כשיטה סרב הונה, לפי הפירוש השני שלה, שהסיפור צריכה לעוף. הוא צריך לדאוג לכך שהיא תעוף ולא רק תלך ברגליה. אז אלה דברינו. היום עסקנו במצווה של פרשס השבוע שילוח הקן, סוגיה מרתקת, ולפי הזוהר המצווה הזו מעוררת רחמי שמיים, שהקדוש ברוך יתעוררו רחמיו עלינו בימי האלול. אז זה השיעור הראשון שהוא אומר, בעשה קדיש הדין,
בשנה הזו בחודש אלול. והיום דיברתי בכולל שלי לרגל פתיחת הזמן, והזכרתי שיש רמזים רבים על חודש אלול. רמז אחד, אס לבבכו ואת לבב זרחו. אחד לאוילו ואחד לחדס. אבל הרמז הכי ידוע והכי מפורסם, אני לדוידי ודוידי לי. מישהו יכול לחשוב שמשועמם אחד לא היה לו מה לעשות, הוא הוציא תנך קורן מן הארון, ועבר תאי לנביא עם כסובים, ובכל מקום שהוא מצא פסוק עם ארבע תיבות, אלף, למד, וב, למד, עשה קו, וכך זכינו להרבה רמזים על חודש אלול. כל הרמזים שציטטתי כתובים בשער הכוונה של הארי, מקצתם כתובים בבלטורים, ולכן זה לא רק משחקי מילים. כל אחד מהרמזים האלה יש בו עומק להעצים את הרגושה של חודש אלול. כל אחד מהרמזים האלה יש לו מסר שקשור באופן מהותי לחודש אלול. ואני מתרכז על אני לדוידי ודוידי לי. כותב רבני יונה בשעה תשובה, כאשר מגיעים ימי אלול, אנשים נחזים לפחד וחרדה מאימס יום הדין. וזה טבעי. אשכנזים מתחילים כבר לתקוע בשופר מראש חודש אלול, ואומר הנובי, אם יתוק השופר בעיר ועם לא יחרדו. אז אלול מרעיד את מיתרי הלב, ומביא איזשהו אימס יום הדין. אבל הפסוק אני לדוידי ודוידי לי, לא כתוב במגילס איכו, גם לא בספר איוב, וגם לא בפרקי התוכחה של הנביאים הגדולים ירמיהו וישעיהו. כל אחד יודע איפה הפסוק הזה מופיע. אני לדוידי ודוידי לי זה שיר השירים. ושיר השירים זה לא בדיוק ספר של אימו, ירו ופחד. זה לא ספר של מידס הדין. ספר שכולו אהבו וכולו רחמי. והרמב״ם בפרק י' מלכס שובה, כאשר הרמב״ם מדבר על אהב עשה שם, כל פרק י' מלכס שובה מוקדש לאהב עשה שם, או לעבוד עשה שם אהב, או הרמב״ם כותב, לא כל החכמים זכו למעלה הזו. זו מעלתו המיוחדת של אברהם אבינו, כך כותב הרמב״ם. והרמב״ם מתאר את אהב עשה שם כאהבה בוערת בליבו של אדם, כמו שהוא מאוהב, הוא לא יכול לשיח דעת מן האישה שהוא אוהב, וכל הספר שיר השירים נכתב כמושל לעניין הזה. הדוד הוא הקודש ברוך הוא, הראיה הזאת אנחנו, זה הספר שיר השירים. ללמד לך ששיר השירים מבטא את מידס האהבה, בין הדוד לראיה, בין הראיה לדוד, בינינו ובין הקודש ברוך הוא. הפסוק בשיר השירים הוא רמז לחודש אלול. חודש אלול, אין בו מידס הדין. מתנת השם לבניו אהוביו. תתקרבו אליי ותחזרו בתשובה, תרם יבואו ימי הדין. תקדימו רחמים לרוגז. אל תמתינו לימי הדין. סרט הימים שבראש יום הכיפורים קרויים יומים נרואים. וכשמם כן הם. השופט קרוץ מתיישב על כיסא המשפט. ואנחנו מנצלים דרכים ועיצות וסגולות שיעלה ממידס הדין וישב על כיסא הרחמים. אבל הימים הם ימי דין, הם ימי משפט. קדוש ברוך הוא נתן לנו חודש אלול. תקדימו רחמים לדין. תחזרו אליי טרם יגיעו ימי הדין. כדי שתיכנסו לראש השונה, נעשה יסמי תשובה נקיים מן החטא. בעלי תשובה, יש תשובה בנויד ביהודי שנשאל. כתוב בפויסקים שאובר לא עובר לפני התיבה עשרת ימי תשובה. כי הימים הם ימי דין, וצריך בהם שליח ציבור שיעורי רחמים, ומידס הדין שורה על האובר, ולכן לא ראוי שאבלים יעברו לפני התיבה בזה יסמי תשובה. נשאל הנוידי ביהודה מה בקשר לימי הסליחות שלפני ראש השונה, והנוידי ביהודה נשאב,
אין בהם שמץ של דינים. הימים הם רחמים צרופים, ואין שום בעיה לאהוב עליו נורא לפני התיבה ולומר סליחות בציבור. כי הימים הם ימי הרחמים, וזה עומק המסר, אני לדוידי ודוידי לי, זה אותיות אלו. הפסוק הזה מופיע בשיר השירים בשתי ורסיות, בשתי נוסחאות. לראשונה בפרק בייס, דוידי לי ואני לא. רק בפרק ואוב לקראת סוף הספר כתוב אני לדוידי ודוידי לי. אילו זה היה תלוי בי, לא היה לנו חודש אלול. אני הייתי מעדיף חודש דלול. מה לעשות? חיפשתי בכל הספרים, אף אחד אין לו גרסה חודש דלול. אלול זה אלול, והם בידינו לשנות זאת. מה בין שני הפסוקים? כתוב במדרש, איכו רבוס, שיש ויכוח נצחי בין הקודש ברוך הוא לכנסת ישראל. שלוש פעמים בכל יום אנחנו מבקשים, השיבנו השם אלכו ונשובו. אבל הקודש ברוך הוא בפשס נצובם אומר, שובו אליי ואשובה עליכם. קודש ברוך הוא אומר, אתם צריכים לעשות את הצעד הראשון, שובו אליי ואשוב אליכם. ואנחנו מתחננים ומבקשים, אולי להפך, השיבנו השם אלכו, ואחר כך ונשוב. חסידים מספרים שהרבי מרופשיץ, רב נפתולי צבי פעם, ישב בעגלה באמצע החורף הפולני, ואחד מאופני המרכבה, אחד הגלגלים שקע בבוץ. הבעל הגולי יוצא, דוחף, מושך, דוחף, מושך, לא זז. הוא ניגש לחלון של הרבי, והתחילו ורחימו, נוקש בחלון, הרבי פותח את החלון, אומר רבי, חווייס עשה פסנישט. אני יודע שזה לגמרי לא מתאים שהרבי ידחוף את העגלה, אבל אם אתה רוצה להגיע הביתה באיזשהו זמן, לפני שהקיץ מגיע, טוב עם השניים אני רואה עוד. לא, אני מנסה, זה לא הולך, אולי שהרבי יצא ונדחוף ביחד. לא הייתי שם, אבל אני משאר, ויפן חוי וחוי ויער כי אין איש, באמצע החורף יורד גשם, הרבי ולגולה ביחד מנסים לדחוף, וזה עדיין לא זז. הרבי מרים את עיניו למרום, ואומר רבוני של עולם, אני מאמין בהשגחה פרטית, ואין לי ספק שתקעת אותי בבוץ כדי שאני אחזור בתשובה. אבל קשה לחזור בתשובה כאשר אתה רטוב עד לשד עצמותיך, ואתה קופה מקור, ואתה עומד עד לברכיים בבוץ. תביא אותי הביתה, נחליף בגדים נקיים, נשתה כוס תה, ואני מבטיח שאני אחזור בתשובה. אני לא זוכר איך זה נגמר, אבל כנראה שהוא הגיע הביתה. והוא לא מתין לקיץ. החסידים ידעו כדרכו של הרבי מרופשיץ. כשהוא אמר את הדברים, הוא לא התכוון רק לבוט שלו, או לאותו יום חורפי בפוילן. הוא התכוון למה רבני של עולם, תקעת אותנו בבוץ כדי שנחזור בתשובה. אבל זה כבר 2,000 שנה וזה לא עובד. אתה רואה שזה לא עובד. אנחנו לא חוזרים בתשובה. תביא אותנו הביתה, נתרווח, ננוח, נוכל קצת ללמוד ולראות את נפלאות הבורא, ואני מבטיח שנחזור בתשובה. אבל מאז הרבי מרופשיץ עברו עוד 200 שנה, ואנחנו עדיין תקועים בבוץ, שכנראה שהקדוש ברוך הוא עומד על דעתו, שובו אליי ואשובה עליכם. הוא לא מוכן לוותר. דוידי לי ואני לא, הגרסה אומרת, קודם הקדוש ברוך הוא אמור לעשות את הצד הראשון, ואחר כך אני לא. אבל כפי שאמרתי, אין חודש דלול. כנראה שקודש ברוך הוא אומר, אני לדוידי, ורק אחר כך דוידי לי. אבל הקודש ברוך הוא לא מבקש הרבה. כל אחד זוכר את דברי חז"ל, פסחו לי פסח כחודש של מחת, ובכל שנה אני מאתגר את הציבור. ומה כתוב? פסחי לי פסח כפסחי של מחד, ואני אבטח לכם פסח כפסחי של אולם, לא כתוב בשום מקום. זה מאמר שכתוב רק בספרים, לא בחזל. מה שאומרים חזל במדרש שיר השירים, יותר מחמם את הלב. פסחו לי פסח כחודש של מחד, ואני אבטח לכם פתחים, לא פתח אחד, אלא פתחים רבים, שיהיו עגלות וקרונות עוברים בהם. ואני אומר, כאשר הקודש ברוך הוא מעביר עגלות וקרונות, הוא לא מתעסק עם עגלות ריקות ולא עם קרונות ריקים.
הקרונות שהקודש ברוך הוא רוצה להעביר בפתחים שיפתח לנו, מלאים ועמוסים, עם בונה חי, עם הזוין רביך, עם נחת ובריאות טובה, ושמחה, ושפע, הוא רק מחכה לפסחו של מחת. תתחילו, תעשו את הצעד הראשון, והקודש מבטיח, מבטיח, אני אפתח לכם פסוחים שיהיו עגלות וקרונות עוברים בהם. אז זה חודש אלול. חודש אלול, מתנה שקודש ברוך הוא נתן לנו ברוב אהבתו, ברוב חמלתו וברוב רחמנותו. וצריך לנצל את החודש הזה, להתקרב אל הקודש ברוך הוא, להתחיל לשפוך שיח בכל יום ויום, להוסיף עוד כמה פרקי תילים, עוד קצת תלמוד תורה, לבקש רחמי שמיים, ולפתוח לפחות פסח כחודו של מחת. אז יהיה רוצן שנזכה לשון הטוב ומסוכר, שהקדוש ברוך הוא יקבל את כל הרהורי התשובה שמתנוצצים בליבנו, ושנזכה ביחד עם כל בייס יסור לשון הטוב ומסוכר לכסיב את וחסים את טובו, ולשנס גאולה וישוע במהרו וימינו אמן.